הרב, אתה בני בנים, ואנו יתומים. אתה בני חוכמה, ואנו חסרי עצה. אהבנו לך בחיבה יתרה, אוי אלוהים, כל כך אתה חסרה. לא פסק פינך מנהגות בחוכמה, כל מילה שמענו ממך מתוך אהבה. דייקת דיוקים נפלאים בתורה, כל עומק, כל עונות שעמדת בספרה. רב, אתה בני בנים, אבל אנו, אנו אבלים ויתומים. אנחנו מסכימים פה, רב גדול וגדול מים עליך מעניקים. בין פוסקי זמננו החשובים ביותר, האם בהסכמות מספרים שלו, אין מספר שיחרידן את סטריאל זה הכלל מלא, האם במיבנים שלו נושאים ונותי בתורה הם גדולים, ורבי נמדבר איץ לצער, אם אפשר לצער, לא יראה את הצער, למלש פלאי כולן. תמידי חמים, מכבדים, מעריכים אותו. זכית, צור, הסבא זה צור, וביוסף אליהו זה צור, וכתבת שאי אפשר להזכיר אותך והסבא באותו נשימה. אבל גם כתבת שיהיה דמיון בנגל. מכירים את הסיפור על סבא זה צר, סבך זה צר, שחזר בסכת אירובית שהיה צעיר. אבל אתה, רב, למדתי ישיב הפלאק פה, יש להבק את סתם, עוד לא דבר פורמלי. ואיזה גיר למדת, אני אלמד מסכת, לא היה לו שודנשטיל, שטייצר, זה לא כלום שום. הלכתי למורה לבגמרה, וקלתי את זמי, תיק לך מה? אם אני אומרת עליי לך ציכוי ללמוד מסכת שלמה, תעזור את זה. אמרת לי שאתה חסרי תודה לאותו מורה, שבגלל המילים שלו החלטתי שאתה כן יעמוד. ואמרת ואמרת, פעם נכנסתי לימוד עם עולם, שולחן מלא מלא ספרים פתוחים. חייכתי, אמרתי לו באמצע משהו, הרב הבא, אני תמיד באמצע. הרב, הייתי באמצע, לא עזב אותה. כתבת מהתמה לבני בנים ולגימו, כשאני עוסק בתשובה, אני מהרבע בחלום ובהקיץ, בלכתי בדרך, בשוכבי, מקומי, קם באמצע הסעודה, אני עומד בעביתתי בלילה, עליי אין שוב בספרים, עוד ראשון, איזה בעיות, כי כאש עצום עצמתי. הרב, עשרות שנים זכיתי לבוא איתך. יום חמישי בלילה, נכנסתי לעשר בלילה, יצאתי בשתי עשרה, אחת ושתיים. דייקן, עמד דייף בכל משתים. פעם כתבתי באיזה מאמר, וכן כתב הכל פה.
קפאיתי שכתוב בבית יוסף, וציטטתי אותו בכן כתב הקורפו, והרב אמר לי, פתחת את הקורפו! פייסתי במשל הקורפו, ראיתי את הקורפו בפנים! הרב כותב ההפתמה לבנימנים שהוא עבר לעשרות, עשרות ראשונים, היה דייק במשלה. אוי רב, אתה חזה לנו, עומד כזה, גדלות כזה בתורה, פוסק כזה בתורה. אתה הספדת את הסבא שלך ואמרת שצריך ללכת לשופט השם בדורך, ומה עולה לדעת שילך לשופט שלא בדורך, ואמרת לו סבא, שהוא היה בדור, הבין את הדור, אבל הרב, גם כמוך, ככה, עליך, הרב, שבדורנו, שהבין את הדור, הבין את הצורך, ואז התורה של הרב יצא החוצה, בבית שם, בירושלים, במדרשה, ביוצא בן הלכה, בארץ ישראל, בעבד הארץ, בעבד הארץ. כל המעשים של הרב, בקו שופים את הדיוק מלא, לא אמרת מילה לתאמה, שקלת כל המילה, כסף. ענב. שהציצית כתוב, וראיתם אותו, ונזכרתם את כל מצוות השם, ועמד וכתבת, כתוב, וראיתם אותו בלשון יחיד, למרות שלפני זה בציצית כתוב בלשון רבים, ועמד את ברז לזה שיש להציל רק בטיל אחד, וכת נעד וראיתי, רב, אתה הייתי אחת הזה בדורנו, ראיתי אותך ונזכרתי בכל מצוות השם, בכל תורת השם, אחת ויחיד. רב, אתה ברגעים, ואנו, אבים ודומים, מציושת, מציושת, עם ישראל, במיוחד, לכל התלמידים ותלמידות של הרב, על כל עשרות אלפי נשי ישראל שזוכים מהפסיקות שלך ומניפה לגדור אימי שלך ושל הרבנית. יושר עלינו על כל עם ישראל ועל תורת ישראל.